הגענו לבקעת הירדן, ואני רואה פה את העצים ש... שנתנו פה רק לפני כמה חודשים. עצי תאנה. ויש פה גפן, ויש פה זיתים, ויש פה רימונים. והבוסתן הזה כל כך מטורף, אנחנו רוצים לטעת פה בוסתן נוסף, ולטעת פה עצי פרי במקום נוסף, כדי באמת להתחבר לקרקע ולתפוס שטח פה בארץ ישראל, פה בבקעת הירדן, ליד מבואות יריחו. יש במקום נוסף פה בחווה... עוד uh, uh, בוסטן, שגם שם אנחנו רוצים להמשיך לטעת, כדי באמת פה להפריח את השממה, אתם יכולים לראות פה את המקום, אין פה, אין פה צל, אין פה ירוק uh, בסביבה, ורק בגלל העצים שאתם, שאתם uh, תורמים לנו, אז אנחנו יכולים להביא פה את העצים האלה. אז בהמשך לבוסטן המטורף של העצים uh, שראינו, תראו אותה, את הירוק הזה באמצע המדבר. אנחנו רוצים להמשיך לטעת פה את העצים האלה, ואנחנו צריכים את התרומה שלכם. אתם יכולים לבוא ולתרום את העצים לזכר חלל צה"ל שנהרג במלחמה. אתם יכולים לטעת פה את העצים ולהקדיש אותם למה שאתם רוצים. לראות את הירוק הזה באמצע המדבר, להפריח את השממה, לטעת וליישב את הארץ. זה יישוב הארץ אמיתי. החבר'ה שנמצאים פה, זה יישוב הארץ אמיתי. ככה באמת אתם תעזרו להם ליישב את הארץ, ככה אתם תעזרו להם. באמת לטעת פה שורשים, להתחבר לקרקע וככה נפריח את הבקעה ונתחבר לארץ ישראל.